כן, אנחנו בסימן צדיק ב', צדיק א', צדיק ב'. אמר חוזרי, שים לב חבר שלא תדבק בך סלחנות בסיפור שבחי עמך, ותניח מרים המפורסם עם אלה המעמדות, כי אני שמעתי שבתוך כך עשו להם עגל ועבדו מבלדי השם. אמר החבר, חטא שירבו לגנותם עליו לגדולתם, והגדול הוא מי שחטאיו ספורים. אמר כוזרי, זה מקנאותך היא עיוורת לעמך, ואיזה חטא חמור מזה, ואיזו מעלה תישאר אחרי זה. אמר חבר, המתן לי מעט עד שאמת לצליחה גדולת העם וכו'. אז בזאת אנחנו נכנסים לנושא הגדול שנקרא חטא עגל, וילך ויתברר לנו שדרך בירור הסוגיה הזאת של חטא העגל הולכת ומתבררת הנקודה המרכזית, ובזאת אנחנו באמת מגיעים לשיא של המאמר הראשון, סגולת ישראל. אז כן, הרעיון המרכזי ההולך ונבנה ומתברר עד כה הוא שהוויה הישראלית היא עניין אלוהי, ניסי, נבואי, החי בנו. הוויה זו היא הקשר שלנו עם האלוה, כלומר, היא הפירוש המלא אצלנו למושג אמונה. והיא העניין והיא המשמעות והמסגרת לדת אצלנו. העניין האלוהי המתגלה בסגולת ישראל הוא הנבואתיות, האמונה, הדת. כל אלה הינן מילים נרדפות. נבואתיות, סגולת ישראל, העניין האלוהי המתגלה בסגולת ישראל, שזה הנבואתיות, שזה האמונה וזה הדת, זה הכל אצלנו, זה מילים נרדפות. וכל מילה מקבלת את משמעותה על ידי המילים האחרות. אתה לא באמת מבין מה זה אמונה, אם אתה לא מבין מה זה העניין האלוהי המתגלה בסגולת ישראל. אם אתה לא באמת מבין מה זה סגולת ישראל, אם אתה לא מבין מה זה דת או אמונה, שזה אותו דבר. ואת כל אלה אתה לא מבין, אתה לא מבין מה זה נבואתיות. ואתה לא מבין מה זה נבואתיות, אם אתה לא מבין את כל אלה. אז כן, במעמד הר סיני הופיעה ההוויה זו בשיאה בנפשנו הציבורית. להלן ילך ויתברר שייחודיות מופלאה זו היא סגולתנו. סגולה זו תתברר מתוך סוגיית חטא העגל. העיון והדיון בחטא מהווה אמצעי לבירור גדולתם, סגולתם של ישראל. והתברר שדווקא חטא זה מבליט עד כמה גדול העם הזה. אמנם סוגיית חטא העגל כמעמד סיני וכתיאור ההיסטוריה של ריקומו של העם לא באה אלא להשלמת הבנתנו, העמדתנו על עניין מהותו של עם ישראל. תחילת הרצאת דבריו של החבר עשתה זאת על ידי הצבעה על הניסיות והפלאיות שבאופי חיי ישראל עד להופעתו העליונה בנבואת מעמד הר סיני. ועתה הולכת ומתבררת אלוהיותם המהותית דווקא על רקע ההתבוננות בכישלונם בחטא העגל. סוגיה זו של סגולת ישראל היא ליבת הספר כולו. היא פסגת המאמר הראשון, שהוא ראש אמנת הספר.
אמנם המילה הסגולה נמצאת כבר במקרא, אך ברורה והשימוש בה כמושג מרכזי באמונת ישראל בתורה הוא ממפעלו של רבנו רבי יהודה הלוי. גם כאן עוקב רבי יהודה הלוי אחר הסיפור המקראי ומלמד אותנו לעמוד על משמעותו. נקודה זו מקבילה למסופר בפרשת כי תישא, שבה פרשת חטא העגל. כהד לזעזוע שמחולל החטא בכל העולמות, עומדת פרשה זו בפני עצמה בלא זוג, כמו שכידוע מסביר הרב ציון. אך דווקא בה מתבררת ברית י"ג מידות הרחמים שאינם שבות ריקם. דווקא בה מתברר הערך המוחלט של הדבקות האלוהית שבישראל, פני אליכו והניחותי לך, ונפלינו אני ועמך מכל העם אשר על פני האדמה. דווקא בה מתברר הערך האלוהי של מהות ישראל. טוב, אז עוד פעם, אמר הכוזרי, יזהר החבר שלא תיטה בסיפור שבחי עמך ותתעלם מן המפורסם על מרים עם המעמדות האלה, כי שמעתי שבתוך המעמד עשו עגל ועבדו ולא את השם. אמר החבר, חטא שהרבו לגנותם עליו לגדולתם, והגדול מי שחטאיו ספורים. אז הביטוי הגדול מי שחטאיו ספורים, כבר כל, ברוך השם, כל ילד נער בעם ישראל כבר מכיר את זה, זה מטבע לשון. מטבע לשונית הפכה להיות צון, נכסי צון ברזל, וזה לקוח פה מרבנו. אבל מה זאת אומרת הגדול משחטאיו סורים? מה שכולם יודעים שהגדול משחטאיו סורים, אבל מה הפירוש? אז שתי הבנות אפשריות בביטוי זה, והן שתיהן בסדר. המעולה הוא מי שסופרים את טעויותיו, כי אצל אדם רגיל, כמונו, לא מונים לו את כמות חיי חטאיו, כי רבות הם מלמנות. אדם גדול, אומרים, עשה זה וזה וזה. דוד המלך, מה עם החטאים של דוד המלך? כולם יודעים, כי דוד המלך, הסופרים, פה לא היה בסדר, פה לא היה בסדר. ובכל השאר, השאר כדוד. אז הגדול למי שחטאיו סורים, המעולה הוא מי שסופרים את טעויותיו. או פירוש אחר, חטאיו סורים, יש מעט חטאים, יש רק חטאיו הם רק סורים, קצת, סורים במשמעות קצת. אמר כוזרי, אתה אומר זאת מנטייה משוחדת לטובת עמך, וכי איזה אבון חמור מזה, ואיזה מעלה תישאר אחרי מעשה שכזה? מה חמור מזה? בלשון חז"ל, עלובה קלה, המזנה תחת חופתה, מתוך חופתה. אמר החבר, הערך לרוחך מעט עד שאברר לך את גדולת העם. כלומר, לא תבין את חטא העגל אם לא תבין מהו עם ישראל. ולכן בוא ונברר עניין זה. אז כן, עכשיו נקרא את סעיף צדיקי. אמר החבר, תן לי מעט עד שאמת לך אצלך, אמת אצלך גדולת העם. ודי לי לעד שהשם לקחם לו לחלק ולאומה מבין אומות עולם, וחול העניין האלוהי על קהלם, עד שהגיעו כולם אל מעלת הדיבור, ועבר העניין אל נשיהם, והיו מהן נביאות. אחר שלא היה חל העניין, קים באנשים יחידים מאז אדם. כי הנה אדם היה השלם לגמרי, כי אין מניעה משלמות מלאכה לאומן חכם, יכול, בחומר שבחרו לצורה אשר רצה בה, ולא יקבור מעכב ממזג זרע האב ודם האם, ולא מהמזון והנגעה בשנות הגידול והילדות, והשפעת האווירים והמימות והארצות, הועיל ובראו כמי שהגיע לתכלית ימי הבחרות, השלם בתבעיו ובתכונותיו, והוא אשר קיבל הנפש בשלמותה, והשכל בתכלית מה שאפשר לטבע האנושי, והכוח האלוהי אחר השכל. רצוני לומר, המעלה אשר ידבק בה באלוהים ובמוכנים, וידע אמיתות מבלי לימוד, אלו במחשבה קלה. הוא כבר נקרא אצלנו בן אלוהים. הוא וכל מי שדומה לו מזרעו, בני אלוהים. והוליד בנים רבים, ולא היה מהם ראוי להיות במקום אדם, אלא הבל, לפי שהוא היה דומה לו. וכאשר הרגו קין אחיו מקנאה למעלה הזאת,
ניתן לו תחתיו שט, הדומה לאדם, ועלול לסגולה בלב, וסגולתו כקליפות ופסולת. וסגולת שט אנוש, וכך נמשך העניין עד נוח ביחידים שהיו לב, דומים לאדם ונקראים בני אלוהים, להם השלמות בטבעים ובתכונות, ועריכות הימים וחוכמות ויכולת, ובשנותיהם הוא המניין מאדם עד נוח. וכך מנוח עד אברהם. ופעמים שהיה בהם מי שלא התחבר בו העניין אלוהי, כגון תרח, אבל היה אברהם בנו, תלמיד, לזקנו, עבר, ואף הכיר את נוח בעצמו, והיה העניין אלוהי נמשך מן הזקנים אל הצאצאים. ואברהם סגולת עבר ותלמידו, על כן נקרא עברי, ועבר סגולת שם, ושם סגולת נוח, לפי שהוא יורש האקלימים הממוזגים אשר אמצעיתם וחמדתם ארץ ישראל, ארץ הנבואה, ויצא יפת אל הצפון וחם אל הדרום, וסגולת אברהם מכל בניו יצחק, וכבר יחי כל בניו מן הארץ הזאת המיוחדת כדי ליחדה ליצחק, וסגולת יצחק יעקב, וניחה אחי וסב, מפני שזכה יעקב בארץ ההיא. ובני יעקב כולם סגולה, כולם היו ראויים לעניין אלוהי, והיה להם המקום ההוא המיוחד בעניין אלוהי, וזוהי התחלת חול העניין אלוהי בקהל. אחר שלא היה נמצא אלא ביחידים, והשגחת השם הייתה לשומרם ולרבותם ולגדלם במצרים, כאשר יגודל האילן אשר יקרות טוב, עד שהוציא פרי שלם דומה לפרי הראשון אשר ניטע ממנו. רצוני לומר אברהם ויצחק ויעקב ויוסף ואחיו, והיו מן הפרי משה ואהרון ומרים, וכגון בצלאל והעולייה וראשי המטות, וכגון 70 מסכנים אשר היו ראויים לנבואה נמשכת, וכגון יהושע וחלב וחור וזולתם רבים. ואז זכו להיראות האור עליהם ולאותה השגחה אלוהית, ואף אם היו בהם ממרים מאוסים, מכל מקום הם בלי ספק סגולה, במובן שהם בטבעם ומזגיהם מן הסגולה. ויולידו מי שיהיה סגולה, ונשמר האב הממרה בגלל מה שמעורב בו מן הסגולה, אשר תראה בבנו ובנכדו, כפי מה שתזדקה חטיפה, כמו שאמרנו בתרח וזולתו ממי שלא התחבר בו העניין האלוהי, אבל בטבעו שיוליד סגולה, מה שלא היה כן בטבע כל מי שנולד מלחם ביפה. ונראה כמו זה בעניינים הטבעיים, שהרי כמה בני אדם אינם דומים לאביהם כלל, אבל הם דומים לסבם. ואין ספק כי הטבע ההוא והדמיון ההוא היה צפון בבן, אף על פי שלא נגלה לחוש, כמו שטבע עבר היה צפון בבניו עד שנגלה באברהם. כן, אז אמר החבר, הרך לרוחך מעט עד שאברר לך את גדולת העם. אז אמרנו, לא תבין את חטא העגל אם לא תבין מהו עם ישראל. ולכן בוא ונברר עניין זה. ודי לי לעד שהשם בחרם לחלק ולאומה מבין אומות העולם, וכול העניין האלוהי ושריתו בציבורם, עד שהגיעו כולם אל מעלת הדיבור. כלומר, שהיה ראוי הציבור לשמיעת הדיבור האלוהי, שהגיעו למעלה שידבר השם אל קהלם. ואומנם בסיני התנבאו כולם לא רק כקבוצת יחידים, כי בתודעתם הציבורית כציבור. תודעה זו היא הנבואתיות. תודעת העל ואופי החיים הישראלים בכל הדורות כולם. היא העניין האלוהי החל בישראל, היא סבולת ישראל. בניגוד לנבואה הממשית, הסגולה הנבואית, הנבואתיות איננה מצב אפיזודי. היא העניין האלוהי כנשמת כל היש, שבו ציפייה להתגלמות באיכות העליונה. ציפייה זו היא המחוללת, מחיה, מקיימת ומעצבת בהדרגה את המציאות כולה, עד שהיא מגלמת בנבואה הקונקרטית, בחול העניין האלוהי. נבואתיות זו מופיעה בקהל ישראל כתכונת חיים, תכונה נפשית, מעלת הדיבור האלוהי. צריך לשים לב למה שאני מדייק פה. הגיעו כולם אל מעלת הדיבור. מעלת הדיבור, זאת אומרת, לא הגיעו כולם לזה שהשם דיבר איתם.
אלא זה לא מה שכתוב פה. זה אולי יהיה כתוב אחר כך. אבל פה כולם הגיעו אל מעלת הדיבור. מעלת הדיבור זה המדרגה שהם ראויים לדיבור. וזה ההבדל בין נבואתיות לנבואה. נכון. ועבר העניין, הוא ממשיך, ועבר העניין אל נשיהם והיו מהם נביאות. כלומר, ועבר העניין, איזה עניין עבר? הנבואתיות. עברה הנבואתיות אל נשיהם והיו מהם נביאות. ומנחלה החיות הנבואית הזאת בקהלם כציבור, ככלל, אך סדר הופעתה הממשית היה מן האנשים אל הנשים. זה מה שכתוב פה. ועבר העניין אל נשיהם, הגיעו כולם אל מעלת הדיבור, ואנחנו אומרים, מה זה כולם? לא הכוונה שכל היחידים היו. כי הרבה יחידים, לא יודע, גם היו כמה יחידים ביחד, היו נביאים, זה גם כן היה אברהם ויצחק, חיו באותה תקופה, סביר ששניהם היו נביאים. אבל פה זה לא היה הרבה יחידים יחד התנבאו באותו זמן. זה נבואת הקהל, כך אנחנו אומרים. אז חלה העניין האלוהי על כולם. ועבר מהם אל נשיהם. רגע, אם חל על כולם, אז חל על כולם. אז מה זה מעבר מהם אל נשיהם? משהו פה לא ברור. ועוד צריך לשים לב, לא מדובר פה שעברה הנבואה מהם אל נשיהם. אלא העניין הנבואי. בלשוננו, נבואתיות. יש להתבונן במה שלכאורה דברי רבנו אינם כבתורה. בדרך כלל אנחנו אומרים, למה הוא אומר את מה שהוא אומר? כי זה כתוב בתורה. ורק הוא אומר את זה בצורה אחרת. אבל פה אם נשים לב, הוא אומר דברים הפוכים ממה שכתוב בתורה. כי בתורה כתוב, כה תאמר לבית יעקב קודם, אלו אנשים, אתם מכירים את רש"י הזה, ותגד לבני ישראל, לזכרים. אמנם זה קושייה של כלום. אדרבה, לפי מה שאנחנו מדגישים פה, אבל לכן אני מקשה את זה, כדי להבליט את מה שאנחנו אומרים. אם מדובר פה על נבואה, אז זה פשוט לא נכון מה שהוא אומר. בתורה כתוב ההפך, כי הדיבור האלוהי פנה קודם כל אל אנשים, ואחר כך הוא פנה אל הזכרים. אבל פה הוא לא מדבר על הדיבור האלוהי, הוא מדבר על מעלת הדיבור האלוהי. אמנם כאמור, שני מובנים ישנם בשימוש רבנו במושג העניין האלוהי. נבואתיות, כלומר אידאה נשמתית, נפש העולם, המדרגת את המציאות לכל דרגותיה וסדרותיה עד הופעתה במדרגת הנבואה. הוא אומר את זה במאמר שני, הרבה פעמים כבר ציטטתי לכם את המשפט הזה, שהעניין אלוהי אצלנו הוא בבחינת הנפש ביחסה אל הלב. ובמאמר רביעי הוא אומר, מה זה צלם אלוקים? זה אני הוא שהדרגתי את המציאות והעליתיה מן יסודות אל המחצבים ומהם אל הצמחים ומהם אל בעלי החיים ומהם אל המדבר ומהם אל המדרגה המלאכית הקרובה, לא קרבת מקום, אלא קרבת העניין לעניין האלוהי. ועם כל המציאות כולה זה כאין אדם אחד, אדם גדול, אז האלוה הלא הוא רוח העולם ונפשו ושכלו וחיותו, שם כן הוא יקרא חי העולם. הכל שם הוא אומר. אז זה מה שאני חוזר על זה פה, שזה נפש העולם המדרגת את המציאות לכל דרגותיה ושדרותיה עד הופעתה במדרגת הנבואה. ונבואה ממשית זה עניין אלוהי החל על האדם בנבואה קונקרטית. קודם כל היא מופיעה כתכונה הזאת, כמעלת הדיבור האלוהי, ולפעמים היא גם מופיעה בנבואה ממש. הנבואתיות, אופי החיים הנשמתי שבעניין האלוהי החל באומה ויוצר את תכונת נפשה, היא מגמתית, צורנית. ולה תכונה מעצבת, צר הצורה, כאופי האיש, השכלי,
בעל היוזמה, המעצב וחותם צורה, ועל כן היא חלה וניכרת בראשונה בבעלי הנפשיות הפועלת המעצבת האנשים, ומהם באמצעות קישור הנפשות יבוא ההכשר למעלה זו למשהם בעלות הנפשיות הנפעלת המתעצבת. ועל כן במעלת הדיבור, בראויות לדיבור האלוהי, קודמים בני ישראל האנשים. אמנם הנבואה ממשית היא בלשון הרב הרב קוק היא הסתכלות של חיים. הנביא רואה את המציאות מצד שהוא בעצמיותו הנה מעורים בה, במציאות בכללותה, והוא מכיר את עמדתו זאת. והאישה כאם כל חי, הסתכלות זאת טבעית לה יותר מלאיש. על כן כצד פסיבי קולט וחווה, מבין ונבנה בהרגשה פנימית, היתרון והקדימה בקבלת הנבואה הממשית היא לאישה יותר מלאיש, שאברהם תפל לשרה בנביאות, והאמירה האלוהית ממוענת בתחילה לבית יעקב ואחר כך מוגדת לבני ישראל. עוד פעם נקרא לכם. אז אתם מבינים שהנבואה, המדרגת, זאת אומרת, שני מובנים ישנם בשימוש רבנו במושג העניין האלוהי. לפעמים הוא משתמש במושג עניין אלוהי כנבואתיות, כלומר, אידאה נשמתית, נפש העולם, המדרגת את המציאות לכל דרגותיה ושדרותיה, סדרותיה, עד הופעתה במדרגת הנבואה. זה לפעמים פירוש המילה עניין אלוהי. העניין אלוהי יחסו אלינו כיחס הנפש ויחסה אל הלב. אז העניין אלוהי זה כמו האלוה, שהוא רוח העולם ונפשו ושכלו וחייו, שעל כן הוא קרא אחרי העולם. אבל הוא זה שמדריג את המציאות עד שמופיע את המדרגה הכי גבוהה של המציאות, שזה מדרגת הנבואתיות. אבל לפעמים פירוש המושג עניין אלוהי וחול העניין אלוהי משמעותו נבואה ממש. זאת אומרת שהמדרג הזה הוא מופיע באיכותו הקונקרטי שבשיאה. נבואה ממשית זה עניין אלוהי החל על האדם בנבואה קונקרטית. אלה שני הפירושים של המילה עניין אלוהי פה בספר, וצריך כל פעם להבחין למה הוא מתכוון בדיוק. הנבואתיות זה הפירוש האחד של העניין האלוהי, זה אופי החיים הנשמתי שבעניין האלוהי החל באומה ויוצר את תכונת נפשה. הנבואתיות היא מגמתית, צורנית, ולתכונה מעצבת. העניין האלוהי שהוא רוח העולם, עד שהוא שכלו וחייו, הוא נפש, נפש העולם, הוא זה שמדריג את המציאות, הוא מעלה אותה מן הדומם, מן המחצבים, מן היסודות, מן המחצבים. זה רוח חיים פרוגרסיבית, מעצבת, פועלת, מתקדמת. לתכונה מעצבת, שר הצורה, כאופי האיש, השכלי, בעל היוזמה, המעצב וחותם צורה. על כן, הנבואתיות הזו, העניין האלוהי הזה, אוכל, הנבואתיות הזאת חלה וניכרת בראשונה בבעלי הנפשות הפועלות המעצבות, האנשים. אז חל על קהלם, העניין האלוהי חל על קהלם הזכרי. כי העניין האלוהי זכרי הוא. כלומר, בעל אופי מגמתי, צורני, מעצב, חותם את רישומו במציאות. ומהם, מן האנשים, באמצעות קשר הנפשות, כי האנשים ונשים סך הכל נשמה אחת, יבוא ההכשר למעלה זו לנשיהם בעלות הנפשיות הנפעלת המתעצבת. על כן במעלת הדיבור, בראויות לדיבור האלוהי, קודמים בני ישראל האנשים. אבל כה תאמר לבית יעקב, שם מדובר על העניין האלוהי וחולו כנבואה ממשית. אמנם הנבואה ממשית היא
נבואה, אנחנו לא יודעים מה זה נבואה, אבל הנה יש לי פה ציטוט מהרב, מה זה נבואה. הסתכלות של חיים. זה לא משהו שאתה מפעיל את המוח. וקיצור, זה לא שום דבר שאנחנו יודעים מה זה. אבל זה קליטה שאתה יודע את תוכנה כמו שאתה יודע שאתה חי. אתה קולט את זה בעצם החיים שלך. הסתכלות של חיים, זה הביטוי של הרב. הנביא רואה את המציאות מצד שהוא ועצמיותו הם מעורים בה בכללותה. למשל, אני ברגע זה יודע מה מתרחש לי בכף הרגל. למה? כי היא שלי, כי זה אני שם. ככה הנביא יודע מה קורה במציאות. המציאות זה הוא. הוא חש את המציאות כמו שאתה חש את גופה. ומתוך זה הידע שלו. אני לא יודע מה קורה לי בכף הרגל כי אני מפעיל את השכל. אני אפילו לא יודע בגלל שאני מפעיל את הרגש. אני פשוט, אני יודע כי אני חי. זה סוג של ידיעה נבואית. קצת קשור למה שאנחנו דיברנו הרבה על הראייה, נכון? שינה אחריה אין צורך לא בראייה ולא במופת. והראייה זה כמו גם החוכמה המחוזקת בעניין האלוהי. אתם זוכרים? שזה לא חוכמה לוגית, לא חוכמה פילוסופית. זה אולי אפילו לא חוכמה של אנשים באופן אישי מודע. אבל התרבות הזאת כולה היא מונעת מאיזה אידאה כזאת, מאיזה תודעת על שהחיים מוטבעים בחוכמה הזאת, החוכמה המחוזקת בעניין האלוהי. והנבואתיות זה משהו באזור הזה, והנבואה גם כן באזור הזה. העיקר, נבואה זה תודעה חיה. בענייני חיים, טוב להשאיר את זה קודם כל למי שהוא אם כל חי. חי, חיות. זה הצד החזק של האנשים איתו. הסתכלות של חיים, הנביא רואה את המציאות מצד שהוא ועצמיותו הם מעורים בה בכללותה, והוא מכיר את עמדתו זו. הוא חש את המציאות, אתם מבינים? זה כמו שרב אריה לוין חש את הרגל של אשתו. אז הנביא חש את הרגל של כנסת ישראל, חש את הרגל של המציאות, חש, מה קורה? בכל מקום. האישה, כאם כל חי, הסתכלות זו טבעית לה יותר מלאיש. על כן, כצד פסיבי, קולט וחווה, מבין ונבנה בהרגשה פנימית, היתרון והקדימה בקבלת הנבואה הממשית הם לאישה יותר מלאיש. אתם יודעים מה יש לאישה יותר מלאיש? מה יש לאישה יותר מלאיש? בינה יתרה. זה הגמרא, נכון? בינה יתרה. באישה יותר מבאיש. זה מטבע לשוני. זו הבינה היתרה. הבינה הזאת זה בינת הלב. זה תודעה חיה. האישה, כן כל חי, הסתכלות זו טבעית לה יותר מלאיש. על כן, כצד פסיבי, קולט וחווה, מבין ונבנה בהרגשה פנימית, היתרון והקדימה, בקבלת הנבואה הממשית, הם לאישה יותר מלאיש. שהיה אברהם תפה לשרה בנביאות. מן הסתם, כל המדרגות של שרה זה בגלל שהתחתנה עם אברהם. כן, אבל בפועל הוא תפל לה בנביאות. שמע בקולה, היא קולטת אותי טוב. והאמירה האלוקית ממוענת בתחילה לבית יעקב, ואחר כך מוגדת לבני ישראל. אז אין שום סתירה. כן. זה מה שאומרים על אינטואיציה של האישה שיש לה, זה קשור לזה? זה קשור לזה. אבל נבואה זה לא אינטואיציה. אבל יש כמה צדדים באישה, ועל הרצף של אינטואיציה, אינסטינקטיביות, וחיוניות, ורגש, ורגישות, על הרצף של זה יש גם נבואה. ובנבואה, הכישורים האלה הם מועילים לה. אבל מה זה נבואה אני לא יודע, רק זה לא המילים שלנו. יש לנו הרב הסתכלות של חיים, כן. מה תפקיד? אמרנו שהנבואה זה הסתכלות של חיים, זה לא קשור לצד השכלי. נכון, לא שזה לא קשור. זה לא
בטח קשור, כי אם יש חיים מנוונים, אין נבואה שרואה אלא לחכם, גיבור, עשיר וענב. אז זה קשור לחוכמה, וקשור לנבואה, זה להכשיר את איכות החיים, אתה מבין? כי חמור לא יהיה נביא. אז ככל שהבן אדם הוא מפותח יותר, אז הוא מהווה כלי להופעת הנבואה. אז החוכמה, גבורה, עשירות וענווה הם כלים שמפתחים את האיכות האישיותית, שאז הקיבולת של הסתכלות החיים היא מסוגלת את זה. אבל הנבואה זה לא שכל, והנבואה זה לא גבורה, והנבואה זה לא עושר, והנבואה זה לא ענווה. אלה הם כלים מכשירים את אופי החיים אל. בספרו לקח טוב כותב רב יוסף אנגל, כל ההשפעות הן גשמיות וחומריות, והן השפעות רוחניות וצוריות. הנה יושפע ויגיע השפע בעצם ובראשונה אל האנשים בני ישראל, ומן האנשים הוא שיעבור השפע וילך הלאה גם לנשים, שהשפע בא רק לאנשים ומהם הולך הלאה גם לנשים. ומצאתי אונלי אל הדבר הזה מלשון קדוש אחד מדבר, אשר רוח השם דובר בו, הוא ניהו בעל ספר הכוזרי, מאמר ראשון סימן צדיק ה', שכתב וחל העניין האלוקי על המונם, עד שהגיעו כולם אל מעלת הדיבור, ועבר העניין אל נשיהם, והיו מהן נביאות וכו'. עד כאן לשונו. הרי זה כדברנו שגם שפע רוחניות הנשפע מלמעלה, רק לאנשים הוא נשפע, ומהם עובר והולך הלאה לנשים. טוב, את המראי עגל הזה, כולם מכירים את זה עוד לפני שמתחילים ללמוד את הכוזרי, כי מפה המטבע הלשונית הזאת שהרב ציודה מהקדמות לכוזרי חוזר אליהם, אני תאר לתמי כל מי שמתחיל ללמוד כוזרי, אז הוא מזכיר את זה, שמצאתי אונלי אחד קדוש מדבר, אשר רוח השם דובר בו, הוא ניהו בעל ספר הכוזרי. אז הרציוד היה נרעד, שרוח השם דובר בו, זה ביטוי משמואל, רוח השם דיבר בו בי ומילתו הלשוני, זה ביטוי של נבואה. אז הוא מייחס לו פה, הכוזרי זה ספר נבואה, רבי יהודה הלוי הוא נביא. טוב, רבי יהודה הלוי הנביא אומר שאין נבואה חלה בחוץ לארץ, אלא אולי באו בעבורה, אז זה בטח בעבורה, אז אולי בכל אז בכל זאת נסת. העיקר, אין ספק שפה זה אחד מהביטויים של ההרצה, ההרצה האותנטית, זו של גדולי ישראל האמיתיים, שהם מזכירים לידם כוזרי, אז מה היחס לקודש הקודשים הזה של הספר הזה. טוב, אבל הקשר, זאת אומרת, את הביטוי הזה כל ילד מכיר, ברוך השם, אבל את הקונטקסט, את זה פחות מכירים, אבל זה לקוח מפה. זאת אומרת, הוא, יש לו חידושים שם בלקח תורם, מפלפל, ויש לו את החידוש של מה שאני מקריא לכם, שכל השפעות, הן גשמיות וחומריות, והן השפעות רוחניות וצוריות, הנה יושפע ויגיע השפע בעצם ובראשונה אל האנשים מבני ישראל, ומן האנשים הוא שיעבור השפע וילך הלאה גם לנשים, והראיה שלי זה הכוזרי. תקתי פה בהערה גם דברי מבעלי החסידות, מרמתיים צופים על אליהו רבא, זה אומר, כי האישה, יש לנו ביטוי כזה, האישה אין לה חיות, הן בגוף והן בנפש רק מבעלה. והיא נדחית מבעלה מחמת איזשהו סיבה, מדבקת בסיטרה דמותה. על כן צריך לעובד אשתו כגופו כדי לקשרה בסיטרה דחיים. טוב, זה גם חסידי. אבל זה אותו רעיון, זה אותו רעיון. על דברי הגמרא, אין פרי בטנה של אישה מתברך, אלא פרי בטנו של איש, כותב הרב בעניה, כי אין כוונת הדברים למידע הביולוגי הידוע לכל, אלא שבא הגמרא להעמיד על סדר החינוך והבנייה הרוחני, ולהצביע על כך שכמו בתפקוד הפיזי,
כך גם בבנייה הרוחנית הנפשית, ההוצאה מן הכוח אל הפועל של הסגולה הנשמתית תבוא על ידי אותה איכות נפשית גברית שבאיש, ומתוך כך תעבור שפעת הקדושה הזאת אל נפשה של האישה, מתוך הקישור הנפשי הרוחני שלה עם האיש שלה. מתוך זה היא מוכשרת האישה להפריה רוחנית נפלאה, והקשר הזה דולה ובונה, ממלא ומעשיר אותה בפנימיותה. בשמונה קבצים כותב הרב, נפש האישה עשויה היא לקבל רשמים מבחוץ ולפתחם בקרבה, והרשמים שהיא מפתחת אותם בתוכה מוכרחים הם על ידי ההשפעה החיה של נפש הגבר כבר להיות מוכנים לאותו הפיתוח העתיד לבוא על ידה. רעיונות מקוריים בהתחלתם אין לקוות ממנה, אבל לידי גרעינים שכבר החל בהם כוח החיים הבאים אל תוכה מתוך הסביבה של הגברים, מצליחה היא בבינה יתרה יותר מן האיש, ומאוד צפון עבורה עתיד מזהיר וגדול כאשר הגרעינים הרוחניים שבנפש הגבר יהיו זקוקים, תאורים, נקיים, איכותיים. אז אין קץ לברכה שתביא אז האישה ברוחה המפתח לעולם הרוחני, להיגיון, לשירה, ליופי, ומאלה גם לגבורה ולקדושה. גדולה הבטחה שהבטיחן הקדוש ברוך הוא לנשים יותר מן האנשים. את דבריו של רבי עקיבא לתלמידיו הדוחים את רגל, את רחל מרגלו, שבקוע שלי ושלכם שלה, ראוי להבין לא רק שכל תורתנו היא בזכותה, אלא שתורתנו, מדרגתנו הרוחנית כולה היא שלה, היא מדרגתה. זה פירוש המדויק של המילים. איך להגיד שבקוע שלי ושלכם בזכותה, אבל לא אומר בזכותה, אומר שלה. תגיד, הזכויות שלנו יש לה, כל הקונטוס שיש לנו בעולם הבא עם כל התורה שלנו, זה יכולה לבזבז את זה, זה שאלה גם כן. לא כדאי להבין את זה ככה. אני ממליץ להבין את זה, זאת אומרת, אתה תבין איך שאתה רוצה, אם אתה רוצה, כן, זה לא איסור גמור להבין את זה ככה. אבל אני מבין, אני מציע אחרת, כי אם זה מה שהוא רצה להגיד, שיגיד, בזכותה. אבל הוא לא אומר את זה, הוא אומר, זה שאלה. אנחנו משתמשים מהחשבון שאלה, לא אנחנו צוברים, אני עושה את המשכורת, אשתי מחזיקה את הכרטיס אשראי. לא המשמעות הזאת, אלא משמעות, אני חי על חשבונה. המדרגה הרוחנית שלנו זה המדרגה שלה. אוריינטציה זו, זאת אומרת, תגיד, פרשנות, אני יודע, יכול להגיד כך. אני אומר שהפירוש הזה הוא יותר טוב. אוריינטציה זו מקבלת חיזוק בתשומת לב למסופר שם בגמרא על רחל, שביטרה על כל מנעמי חיי בית אביה אל ההרון ונישאה לעקיבא הרועה, ושלחה אותו ללמוד תורה מתוך ידיעה שלא תראה אותו למשך שנים רבות, ונותרה לבדה בדלות מחרידה. והנה אחרי סבל של 12 שנות מסכנות, רחל עונה לאותו שכן המונה אותה על חוסר התוחלת בחייה בהומות ועוז רוח ועוז מופלאים. מניין לה הכוח זה? מבעלה? מרבי עקיבא? כי אם אמנם במשך 12 שנה לא היה ביניהם קשר ממשי, רק למעט הכסף ששלח לה, אך קשר נשמתי ליקד אותם כל אותו הזמן באופן כל כך מלא, עד שלא היה זקוק להיניקתו מקשר ממשי. בהזרמה נשמתית סיגולית מופלאה, עם התגדלותו בתורה של עקיבא שלה, היא מתגדלת והולכת, מתעצמת ומתרוממת. תורתו, תורתה. רוחניותו, רוחניותה. ההישגים הרוחניים שלו, המרוממים רוח עם על ידי תלמידיו, שאומנם נובעים כולם מן המסירות המופלאה שלה, שווים הם ומנביעים את תעצומת הנפש ברומות הרוח האדירים אצלה, שלי ושלכם, שלה.
זו מעין האצלת רוח. והצלתי מן הרוח, זה מעין האצלת רוח של קשר החיים השורשי המיוחד לתקופת הנביאים. קודם ליסוד המעלה של בית שני של די כנסת הגדולה ותלמידיהם, הייתה השראה נבואית גורם ראשי בדרכי הלימוד. היא עברה בהזרמה נשמתית סיגולית פנימית מן הנביאים אל תלמידיהם, בני הנביאים. הם לא היו נקראים תלמידי הנביאים, הם קוראים בני הנביאים. היה בה בהזרמה זו לרומם את פנימיות רוחו, את כוליות אישיותו של המושפע ממנה, על כן יקראו התלמידים בנים, בני הנביאים. ואלישע קורא אחרי אליהו העולה בסוערה, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. ואומנם גם מתקופת בית שני ועד היום עיקר לימוד התורה בא מכוח הקשר החי, הבלתי אמצעי, שהוא עניינו הגדול של שימוש תלמידי חכמים. גדול שימושה יותר מלימודה. כמו הביטוי משמש ברוח הקודש, כך שימוש תלמידי חכמים. השימוש הוא קשר חיים פנימי, נפשי, רוחני ונשמתי, לא רק של המילוי הפרטי האינטלקטואלי עם קבלת האינפורמציה, אלא ספיגה כללית של הרוח, הקדושה, הפנימיות, שהיא עצם התורה, תורת החיים. הרוח הפנימית של התורה, שהיא חיינו ואורך ימינו, ולא רק רובד המידע שבה, שאומנם פה נהגה יומה בלילה, ואומנם מעבר התוכן העצמי, זה עיקר עניינה, לא, ואומנם מעבר התוכן העצמי, זה עיקר עניינה של התורה ולימודה, והוא נקלט באמצעות הקשר החיוני הפנימי שבין הרב והתלמיד. נשמת האיש ונשמת האישה נשמה אחת היא, וממילא כאשר האיש מתעלה נשמתית, נמשך מהצד הנשמתי האקטיבי של האיש גם צד הנשמה הנפעל של האישה, מתרומם ונשפע. והתורה, במקום שהיא נלמדת כתורה, כלומר, לא רק כתוכן אינטלקטואלי אקדמי, אלא כתוכן חי, נפשי, פנימי, נספגת ממילא בנפשה. מה שזה תורה אצלו, אז זה אצלה. מה שאצלו זה ידע אקדמי, זה לא מעצב את אישיותו, אז זה לא נספג אצלו. אבל מה שנספג אצלו כטבע, כאינפורמציה, כממד אקדמי, לא מעצב את מרכז הכובד הערכי והמדיניות והאופי של אישיותו, אז באמת זה לא תורה. זה מה שנקרא תורתו של דואג מן השפה אל החוט. אז יכול להיות שיש לו איזו אונה גדולה במוח והוא יודע המון דברים וסברות והכל. אבל בעומק העניין יש ביטוי כזה במדרש. כל תלמיד חכם שאין בו יראת שמיים, יהיה בעיניך כקל שבקלים. כי התורה זה לא מאגר מידע, וזה לא מאגר סברות. התורה זה קדושה, התורה זה אידיאליות, התורה זה אחדות, החוכמה והמוסר כאחד. התורה זה השתחררות בחיי הפרט, אל חיי הכלל, בכלליות האידיאלית היותר מקיפה. כשהאישיות היא כזאת, זה התלמיד החכם. והאישיות הזאת, זה המימד הנשמתי נהיה יותר דומיננטי בו, באישיות הזאת. וממילא נשמתו על כל אגפיה, הזכרים והנקביים הם ביחד. כישרון ספיגה זהו תכונה מיוחדת שנתברכה באישה. על כן אינה זקוקה כל כך, אינה זקוקה ואינה חייבת כל כך בלימוד החיצוני. אתם יודעים, נשים אין להן אבון ביטול תורה. אדם לא עושה כלום ולא לומד, אבון חמור. ביתר הקדוש ברוך הוא, ולא ביתר על מועשה של תורה. אבל זה לא מתי שנשים הן לא עושות כלום ולא לומדות, אז הן מבטלות תורה. אין דבר כזה. אבל אם רוצות ללמוד, שתלמדנה. כי באמת,
הן לא צריכות ללמוד, אלא אם כן הן רוצות. כי התכונה העצמית שלה זה לא הלימוד החיצוני, אלא הספיגה הנפשית. הכישרון של הלימוד שלה הוא נבואי. לכן כל המלמד ביתו תורה כאילו לימדה תפלות, כי אתה מזלזל בה, אתה פוגע ברמה שלה, אתה מדכא את הכישרון הגבוה שלה, כי אתה מעצים את הכישרון הנמוך שלה. אז חבל לך, תעשה אותה תפלה, תשמור על האותנטיות הנשמתית של האישה, כי הכישרון הנבואי הוא במיוחד בנשים, ופיתוח כישרון זה והוצאתו אל הפועל נעשה כקשר הנביא לתלמידו בקישור נשמתי. למה אני מספר לכם את כל זה? לכאורה זלגנו פה, ושתדעו שאף פעם אני לא עושה לכם דברים כאלה, אבל זה לא בגלל שרוח הדרשנות נחה עליי ואני נורא אוהב את הסיפורים על רבי עקיבא וזה וזה וזה. באתי להסביר לכם פה את רבנו. כתוצאה מאותה התקדשות על ידי העבודה הפנימית והתרוממות הרוחנית קודם מתן תורה ועל ידי מתן תורה של האנשים, שפעה האיכותיות של קדושת החיים הפנימית ושרתה גם על הנשים, ועבר העניין אל נשיהם והיו מהם נביאות. הרזולוציה שרבנו נכנס אליה כאן על דרך השראת העניין האלוהי בקהל ישראל מן האנשים לנשים, איננה רק ירת אגב. אני פה עונה פה עכשיו על שתי תשובות בבת אחת. אחת שעכשיו הצעתי לכם, למה אני דורש לכם דרשות כל כך ארוכות, מחוץ למה שכתוב פה. אבל באמת יש עוד שאלה, והיא קודמת לזה. רבנו, למה אתה כותב את מה שאתה כותב? ובמיוחד שאתה כותב לנו דברים שלא כתובים בתורת משה. אתה תמיד רק אומר לנו את מה שכתוב בתורה במילים שלך, נכון? אבל מה שאתה אומר פה אתה כותב לא איך שכתוב בתורה. אז אתה אומר לנו רעיון שלך. מה אכפת לי? אתה יודע מה? אתה רוצה עכשיו להסביר לי על חטא העגל? אז מספיק, תגיד את ההשראה על כלל ישראל, בסדר. מה פתאום עכשיו? למה זה חשוב לי פה לדעת שזה עבר מן האנשים לנשים? זה לא מן העניין. אתם מבינים? תגידו, זה נורא מעניין, ויצא לנו גם ידיעה חשובה, והלקח טוב לא היה אומר את מה שאומר, והדרשה שיש לנו מרבי עקיבא, וזה בכלל כיף, מה אכפת לך? מה שלומדים תורה, מה שאומרים, הכל טוב. טוב, זה בסדר, מרגש מה התשובה הזאת, אבל פה אנחנו לא מדברים בסבתות. אלא רבנו, זו הנחת העבודה שלנו מתחילת הלימוד שלנו. אין אצלו מילים מיותרות. הכל אצלו מהותי. ובטח כשאנחנו נמצאים פה עכשיו באמצע המתח, אתה נמצא עכשיו בהשמה גדולה, אל תסחף, אתה מספר לי על העם הזה וזה וזה, תראה, אלה עובדי עבודה זרה, תחת הר. רגע, אני אסביר לך, רגע. מסביר לך, אתה מתחיל לספר לי על גברים ונשים. תסביר לי מה שנצרח לעניין. בקצרה, למה רבנו מזכיר את זה? למה זה נצרך לעניין? תשובה, הרזולוציה שרבנו נכנס אליה כאן על דרך השראת העניין האלוהי בקהל ישראל מן האנשים לנשים איננה רק הערת אגב, אלא היא חשובה לעצם העניין. בזאת הוא מברר את עומק משמעות הסגולה בישראל. מרזולוציה זו עולה שהסגולה הזו היא הופעת כוח נשמתי שעל ידו מעוצב תראה העצמי של חיותו של הציבור בישראל, הנמשכת במורשת גזעו מאבותיו. כאשר מתגלה מלוא שיעור קומתו של הטבע העצמי הזה, מופיעה הנבואה ממשית. אם כן, הנבואה איננה רק אינפורמציה שממית, אלא נשמתיות, נפשיות, חיות לאומית בתכונה נבואית, שכאשר היא מתגלית בפועל, אזי נשמע כל הדיבור האלוהי, ושמע עם כל אלוהים מדבר מתוך האש.
כי נתגשם העניין הרוחני ההוא ונשא לדיבור שקרע את אוזנינו. הדיבור האלוהי כעניין האלוהי יותר טוב לתרגם לא שקרע את אוזנינו אלא שנשמע באוזנינו, כי אבן תיבון אז הוא אומר שקרע את אוזנינו, המתרגמים אומרים שנשמע באוזנינו ואין עניין לקרוע את אוזנינו. אז הדיבור האלוהי כעניין האלוהי הוא בעצם רוח החיים הפנימי, החיות המגמתית העניינית של הכל, בדבר השם שמיים נעשו, המתגלמת באופי הנבואי של החיים הישראלים בסגולת ישראל. מעורר רבנו את תשומת לב, את תשומת הלב לנפשיות הפנימית הנשמתית שהוא תוכן הרעיון המרכזי של הסוגיה כאן ושל הספר כולו, בהצבעה על השראת הנשמה שבקשר בין איש לישראל לאשתו. לכן זה חשוב לו, כי זה מאלץ אותנו לשים לב, כי היית אומר במעמד ההוא אז היו כולם נביאים, אז אם זה, אם השורה הזאת הייתה נמחקת והכל היה נבנה פה, אז האדם הראשון אז הוא קיבל נבואה, ואחר כך עברה נבואה לבנה, ואחר כך נבואה, והצבולה עוברת עוברת עד שכולם יהיו נביאים שם במעמד הר סיני. זה לא חופר לך עמוק לתפוס שאני לא מדבר פה על הנבואה הקונקרטית בראש ובראשונה, אלא אני רוצה להסביר לך מה זה סגולה. וסגולה זה תכונה נפשית, ותכונה נפשית זה המשך של הנפשיות העולמית הכללית, והיא באה באופן מעצב, זכרי, ועובר מן האנשים אל אנשים. אז לכן חשוב לא להגיד את זה. לי חשוב להסביר לכם את הרעיון הזה כשתבינו מה זה גברים ונשים על פי המקורות שהרחבתי לכם. עוד הערה מן הצד, שלא כמו אצל הרמב״ם, שתתבאר לשיטתו אמרת חז"ל, חכם עדיף מנביא, מצד שעניין התורה הוא חוכמתי יותר מנבואי. זו שיטת הרמב״ם. כי תורה, אתם יודעים, נביא שורה הלכה, שיטת הרמב״ם, חנק. ולכן חכם עדיף מנביא, לרמב״ם זה פשוט, כי לנביא אסור להגיד שום דבר להלכה, וחכם הוא מדריך אותנו בחיים ממש, כי יש דמיון לחכם עם משה מה שאין דמיון לנביא עם משה. דומה יותר החכם למשה מאשר הנביא למשה, כי חוכמת החכם היא מעין חוכמתו של משה, מעין נבואתו של משה, ואין נבואת הנביאים מעין נבואתו של משה. זו שיטת הרמב״ם. רבנו לא מסכים את זה. רבי יהודה הלוי יסביר את חכם עדיף מנביא מסיבה אחרת. חכם עדיף מנביא בנבואה, כי החכם גם הוא נביא, ונביא לבד חוכמה. הוא יסביר את זה, הנביא זה הלב של החוכמה. חוכמת החכמים נבואית היא, ובעוד שפסקה כיום הנבואה מן הנביאים, לא פסקה מן החכמים, כמו שאומרת הגמרא שם. אף על פי שחכמה פסקה מן הנביאים, לא פסקה מן החכמים. מה לא פסקה? הנבואה. איך שהרמב"ן אומר שבמקום, זו נבואה באורח שכל. טוב, זה לא ממש נבואת הנביאים, אבל הרמב"ן הוא כנראה בשיטת הכוזרי. זה נקרא נבואה. הרמב"ן אומר, זה לא נבואה, זה שכל. הכוזרי אומר, זה נבואה. יש ורסיות בנבואה, מדרגות בנבואה. בנבואת החוכמה לא פסקה. נבואת הנביאים פסקה, נבואת החוכמה לא פסקה. ועל כן חוכמתם עדיפה, ונבואתיות התורה וחכמיה אצל רבי יהודה הלוי היא מהותה העיקרית של התורה. קליטת התורה באופן המקורי הנבואי שלה הוא העניין המהותי הסגולי המופלא של ישראל שעבר מן האנשים לנשותיהם. זה מה שהוא חשוב לו להסביר פה. עוברת פה התורה, יש פה התגלות התורה. תורה זה נבואה. הרמב״ם הוא לא אוהב את הדיבורים האלה. תורה,
לא מכחישים אומרים שהתורה זה נבואה, אבל כי אין לנו מילים, אבל באמת תורה זה לא נבואה. הקשר בין נבואה לבין תורה אולי נמוך יותר מאשר הקשר בין נבואה לחוכמה. כי נבואת משה זה נס, זה לא מטבע העולם, זה משהו מחוץ למציאות. ונבואת הנביאים זה דווקא טבע. זה מאוד דומה לשכל, נבואת הנביאים. על כן גוי יכול להיות נביא, וגר בטח יכול להיות נביא. מה שלרבנו אין דבר כזה. על כל פנים, פה אנחנו נמצאים אצל רבנו, והוא מסביר פה עכשיו את הסדר של הנבואתיות שהיא התורה, והיא זאת שעוברת מן האנשים אל האנשים. מבט זה שופך אור על מושג הבחירה האלוהי בישראל. צריך לשים למה כתוב פה. ודי לי לעד שהשם לקחם לו לחלק ולאומה מבין אומות העולם. אמנם אבן תיבון תרגם לא לקחם, אלא שהשם בחרם לחלק ולאומה מבין אומות העולם. ועל ידי זה אנחנו צריכים להבין מה זה בחירה אלוהית. בחירה אלוהית היא איננה העדפה של איזה פרט במצל כבחירה אנושית. מה זה בחירה אנושית? אני בוחר פה איזה כוס לשתות ראשונה, זאת או זאת? אני בוחר את זאת. הקדוש ברוך הוא בוחר. בוא, אתה. זה לא הבחירה האלוקית. זה, הציור הזה זה ציור מאוד מגושם, שהוא שוכח שלא איש אל. אז לא מדובר בבחירה אלוהית על העדפה של איזה פרט. יש פה מצאי, ואחד מהם הקדוש ברוך הוא בוחר לו. בחירה אלוהית היא יצירה. כלומר, הופעת כוח נשמתי של חיות העניין האלוהי המחוללת את כללות היש, מתגלמת במציאות ומדריגה אותו עד להופעתה בשיא איכותה בישראל כמין חמישי. בחיותו וטבעו העצמי של העם, זו בחירתו. טוב, עד כאן היום. עד כאן היום. עד כאן לשנה זו, לשנה טובה, תכתבו ותיחתמו. ונפגש בעזרת השם בשנה טובה וברוכה. יום חמישי זה למבוגרים, לא? קרא את אוזננו, אי אפשר להשאיר את זה בסדר תום, כאילו קרא את אוזננו, זה כן נשמע שקרא אולי, זה לא...